צהריים טובים, הפורטל. שלום, אני באתי לעשות צ'קאוט. אורנה, כיסא. מה הפורטל? קרה משהו? חלילה, אתה הזמנת את החדר לעוד שבוע. נכון, נכון. פשוט המלון שלכם הוא כל כך טוב שאני לא צריך אפילו עוד שבוע כדי לחשוב מה אני חושב עליו. אז הייתה לך חוויה טובה. מעולה. מה זה, 5 כוכבים בסולם פורטל, ותשמחו עליי שזה יגיע לכל הקהל שלי. אז איך אומרים? תודה. וטוב שהיה. אורנה, תזמיני למר פורטל, מונית לשדה התעופה. לא צריך, אנחנו ניקח טרמפ. בוא. עשית צ'קר? הכל סגור, בוא. לא הכל סגור. שכחת משהו, ניסה? מר קץ, בשבילך. אה, כן. מר קץ, כמובן. את זוכרת הקורס צלילה? תזכיר לי? זה שלא הסכמת להחזיר לי עליו 1,500 שקל. הקורס צלילה הזה. זה קרה לפני שידעת איזה נזק החבר שלי פה יכול לעשות לכם. מר קץ, אני ממש... עכשיו, אני אשמח לקבל את הכסף שלי בחזרה, או ששום העריץ של ילד עם טיסן לא ידרוך יותר במלון הזה. ילד עם טיסן? מה זה? מה זאת אומרת? מה? הסרט שצריך לשחק בו. מר פורטל הוא גם שחקן בנוסף לעבודה שלו כלקוח סמוי? לקוח סמוי? צחי, נראה לך שצחי יעבוד. אפילו על המלון הזה, סבתא שלו שילמה כי הוא שיקר לה שהוא נוסע לאחר. אוקיי, תודה. בשירנו. אורנה, תביא לי מחשבון. 6 סרטים, 20 ארוחות לחדר, 9 אבטיחים גדולים, 12 קרילו בלילת פנקייק, 4 קרטוני גלידה. אחד לא סיימנו, אז אפשר לך... פדיקור, מניקור, פדיקור דגים, עיסוי רגיל, עיסוי באבנים חמות, עיסוי רקמות עמוק, קוסם, שדרוג לסוויטה, 5 שעות. בלאונג' המציאות המדומה. סך הכל 7,592 שקלים. מה? מה? מה זה, בכסף הזה הייתי יכול ללכת ל3 קייטנות דיאטה? רגע, שנייה. החדר שלנו משולם מראש עד סוף הקיץ, נכון? נעזוב היום ונתקזז. יצא לך כבר להכיר את המדיניות שלי, נכון? כסף שנכנס לא חוזר ללקוח. גם אם יש לו אקדח מניסיון. החדר יישאר שלכם, אבל גם החוב. אין לנו סכומים כאלה. אנחנו תיכוניסטים. אני יודעת, ניסיתי לחייב את האשראי שלך. נו. אז דיברתי עם מנהלת המלון. ולפנים משורת הדין, היא הסכימה. יפי. שתישארו לעבוד במלון עד שתסיימו את החוב. ברוכים הבאים. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.